אז בחורה שפעם התייחסו אליה כגימיק, והיום אין כמעט מבקר מוזיקה פופולרית שלא אומר שיש כאן איכות אומנותית ואיכות קולית, וסיפור הצלחה גדול לא רק בארץ, אני שומע, נכון? גם בכמה מקומות בעולם יש המון מגעים עם כמה וכמה מדינות באירופה שמעוניינות לשווק את החומר. אני רוצה לשמור את הפרטים שלה יותר מאוחר בעתיד, אבל הם מרגישים שאני יכולה למלא איזושהי משבצת שחסרה באירופה ושעדיין לא נתפסה. תראי עכשיו, כמו שהתחלת לדבר, ימי התחיל לצעוד לכיוון שלה. אוי ובוי. אז דנה אינטרנשיונל, ישנו שיר של להקת הנחל פעם ביצעה. מדובר על איציק מורדכי, צריך לתת לו שיר של להקת הנחל, למרות שאתה לא שרקת בנחל. לא, לא, אבל אני זוכר את השיר הזה, ישנן בנות, ישנן בנות. נכון, ישנן בנות, ואת עשית כזה איזשהו ביצוע של דאנס, נכון? נכון, עופר ניסים, המעבד והמפיק המוזיקלי שלי, ערך לזה בישול מחודש, ואני חושבת שעכשיו הוא להיט גדול בדיוק כמו שהוא היה לפני 30 שנה. סעילה דרך, דנה אינטרנשיונל, בבקשה. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר חוטים כל אחד. הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אילת. אילת, לאילת. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר קוראות ללא בושה את השטויות ולאישה, וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי. אבל אני אין לי כזאת, אבל אני אין לי כזאת. אני קוראת את עד הסוף, אבל אני יודעת שזה בלוף. ישנן בנות, ישנן בנות, ישנן בנות, ישנן בנות, אשר פותים כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אילת. אני חושבת שאני מדי פעם עושה וצריכה לעשות חשבון נפש עם עצמי על כל הדברים הטובים שעשיתי, על כל הדברים הרעים שעשיתי, ואני בכל מצב משתדלת להפיק רק את הטוב ולהוציא מהחיים רק את הטוב, ודברים רעים שקורים אני מנסה להדחיק, אבל אני יכולה לומר לך בשלמות שאני גאה בעצמי ואני שמחה על מה שהגעתי ומודה לאלוהים כל יום שאני חיה. אני חושבת ש... יש סיכוי שאתה... לא, אני רוצה להגיד משהו דם בנושא. אפשר לקחת דוגמה לא רק לגבי מיניות. כל מה שמתרכזים במה שאני עבדתי בחיים זה כל לגבי המיניות שלי שהפכתי מבחור לבחורה. אבל הרבה אנשים אוהבים אותי ומכבדים אותי על עצם האומץ שהיה לי לנסות בחברה הישראלית שידועה כחברה שמרנית, לנסות להצליח, שגם לאומנים רגילים מאוד מאוד קשה להצליח, ולמה שהגעתי בזכות עבודה מאוד מאוד קשה, אני חושבת שהיה כרוך המון אומץ, ובגלל זה המון אנשים מזדהים עם האומץ ולא עם המיניות.
את מאושרת? זה העיקר. את תקימי משפחה בישראל? אתה שאלת לפני זה אם אני מאושרת. אז זאת שאלה קצת בנאלית לדעתי, כי אני לא חושבת שקיים אדם עלי אדמות שהוא מאושר ב-100%. אני יכולה לומר לך שיש ימים יותר מאושרים בחודש בחיי, יש ימים שהם פחות מאושרים, אבל אני חושבת ששלמות זה מושג תיאורטי שאף אחד לא יכול להרגיש מאושר לגמרי. אפשר לנסות להפיק את המיטב בחיים, לנסות להרגיש יותר טוב. כל אחד הוא בן אדם לעצמו שיכול לשפר את החיים שלו ושל הסביבה שלו, אבל אושר, ב-100% אושר אני לא חושבת שאני מרגישה מאושרת לגמרי, ולא כל אחד שנמצא פה. ותקים עם משפחה בישראל? אני כרגע מרגישה מאוד צעירה נפשית. אני חושבת שלהקים משפחה, אני רוצה מאוד להקים משפחה, אבל רק שיהיה לי בסיס כלכלי איתן, וכשאני ארגיש שאני מוכנה לוותר על הנאות מסוימות בחיים, לטובת אחריות שכרוכה בגידול ילדים. גם ילדים? גם, כמובן. אז עכשיו נשמע אותך שרה. אני רוצה להציג את השיר. מדובר בשיר סעידה סולטנה, זה השיר הראשון שבו התגליתי, ואני רוצה כמובן להזמין את הרקדנים הנפלאים שלי, את שמוליק, את ליאו ואילן. וזה מתחיל כך. האו ביטאו לי יסיתי, האו ביטאו לי חביבתי, האו ביטאו לי גידן גידן גידן, האו ביטאו לי סיידה סולטנה, וללה ללה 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 ללה, My name is not Saida. סיידה סולטנה, ירחמוני!
ביג ספנדר של אייזה מינלי, שהיא זמרת אדירה ושחקנית מתוך המחזמר קברט. אני לא מאמצת את השיר, אני פשוט מאוד אוהבת את הסוג המוזיקה הזאת, ואני מקווה שגם הקהל יאהב למי שעדיין לא מכיר. לזה תשים התזמורת שלנו, התזמורת בניצוחו של מוישה לנוי. מאוד מוכשרים. דנה, בבקשה. The minute you walk in the door, I can see you as a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. So wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my clothes for every man I see. Would you like to have fun, a fun, a fun? How about a few laughs, laughs, laughs? I can show you a good time. Let me show you a good time. The minute you walk in the joint, I can see you as a man of distinction, a real big spender. Like to know what's going on my mind, so let me get right to the point. I don't pop my clothes for every man I see. Hey big spender, hey big spender, hey big spender, spend a little time with me. כמעט, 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 כמעט בסיום, תודה רבה לך, דנה אינטרנשיונל, ואתה, איציק, לא איציק מרדכי, מבקש.